שלום לכולם, שמי אורי זמרוני, אני מהנדס חשמל ומתעסק בקבלנות חשמל. בסרטון הבא אנחנו נדבר על ביקורת חברת חשמל, מה זה, למה זה ואיך נערכים לזה. אז אני נורא אשמח אם תצטרפו אליי, נתראה בסרטון. טוב, אז הגענו לסרטון הגדלה לתלת פאזי, או בשם נרדף ביקורת חברת חשמל, או בשם קצת יותר מקצועי הגדלת חיבור. אז בואו נראה קצת למי הסרטון הזה מתאים. אז הסרטון הזה מתאים בראש ובראשונה ללקוחות ביתיים או תעשייתיים שסובלים מבעיות עומס. מה זה אומר בעיות עומס? זאת אומרת, יש לאותם לקוחות מכשירים חשמליים שצורכים הרבה זרם או הרבה אנרגיה, ובעצם המפסק הראשי קופץ. זאת אומרת, הבית לא יכול לספק את הדרישה של אותם מכשירים חשמליים. עוד מקרה שבאמת הסרטון מתאים זה לקוח שיודע על גידול עתידי בצריכת האנרגיה בבית או ההספק. לדוגמה, לקוח שרוצה עכשיו לקנות קיריים חשמליים. קיריים חשמליים ידועים כמכשיר שצורך הרבה מאוד זרם. הוא צריך להתארגן לרכישה העתידית של הקיריים החשמליים, ולכן הוא רוצה בעצם להתקדם לביקורת חברת חשמל. לקוחות שנמצאים בשלב שיפוץ או בנייה של הבית, יודעים שהם רוצים להוסיף מזגנים, כל מיני צרכנים, תנורים וכו' וכו', ורוצים להתארגן לביקורת חברת חשמל. ואם אתם בעלי מקצוע מענף הבנייה שרוצים להתחבר על התהליך, אז אתם ממש מוזמנים להצטרף. אז למה אנחנו צריכים ביקורת חברת חשמל? אני נותן נוסחה מאוד מאוד ככה פשוטה, ואני מבטיח לא לתת יותר נוסחאות, כי יש בטוח הרבה אנשים שלא כל כך אוהבים נוסחאות. אז P, כמו שאנחנו יכולים לראות, זה האנרגיה ליחידת זמן שהלקוח צורך. המתח מסומן ב-V הוא קבוע, כל הזמן הוא על 220 וולט. ואנחנו יודעים שאם אנחנו צורכים הרבה אנרגיה, אנחנו משלמים לחברת חשמל. אז מה גורם לנו לצרוך את האנרגיה עם המתח קבוע? הזרם למעשה. ככל שהצרכנים יהיו זללנים יותר, הזרם שלהם יהיה גבוה יותר, ויצרכו יותר אנרגיה. אז איזה צרכנים יש לי שהם יחסית זללני זרם או זללני אנרגיה? אחד מהם זה לדוגמה קומקום החשמלי, הדוד הוא צרכן שזולל זרם וכו' וכו'. אז בואו ככה ניגש לדוגמה. אז פה אנחנו לוקחים איזה דוגמה על בית חד פאזי. מה שאנחנו רואים פה זה 1 כפול 40, זאת אומרת שהבית, הצריכה המקסימלית של הזרם שלו תהיה 40 אמפר. זה גודל המפסק הראשי. ובבית אנחנו מפעילים במקביל קומקום שצורך 9 אמפר, דוד שצורך 11 אמפר, מזגן מאוד מאוד גדול וחזק שצורך 22 אמפר, ומכונת כניסה ומייבש במקביל שצורכים 15 אמפר. ומה שאנחנו יכולים לראות שאם נחבר את סך הזרמים, הזרם הכולל בבית הוא 57 אמפר. הבית לא יוכל לעמוד בדרישה של כל הצרכנים, ולמעשה המפסק הראשי שהוא מפסק של 40 אמפר ייפול ולא יאפשר את הצריכה של כל הצרכנים ביחד. בואו בעצם נראה איך נראה מפסק ראשי חד פאזי. אז מפסק ראשי חד פאזי הוא נראה כמו מפסק הגנה של אחד המעגלים בבית, ככה מפסק. כמו שאתם רואים רשום עליו C25, זאת אומרת הוא מפסק ראשי של 25 אמפר. מימינו אפשר לראות את הממסר פחת. הרבה פעמים אנשים מבלבלים וחושבים שהפחת הוא המפסק הראשי, אבל כמו שאנחנו רואים פה בהסבר, המפסק הראשי נמצא משמאל והפחת נמצא מימין. הפחת יש לו תפקידים אחרים, אנחנו לא ניכנס אליהם בהרצאה הזאת. בואו נראה איך נראה מפסק ראשי תלת פאזי. אז המפסק הראשי פה הוא מימין והפחת הוא משמאל. המפסק הראשי כאן זה סוג של 3 רגליים ככה מחוברות. ניתן לראות בדוגמה הזאת שפה כתוב C25, זאת אומרת למעשה זה מפסק ראשי של 3 פאזות, שכל פאזה נותנת 25 אמפר.
עכשיו, בואו נראה מה ניתן. היינו קודם בדוגמה עם הצריכה של 1 פעם 40, בית חד פאזי שצורך 40 אמפר, שלא הספיק לנו. אז מה ניתן לעשות? ניתן להגדיל את החיבור לחיבור תלת פאזי של 3 פאזות, 3 פעם 25, כמו בדוגמה הקודמת של המפסק התלת פאזי. מה אנחנו בעצם צריכים להבין מזה? אנחנו צריכים להבין מזה שלמעשה סך הזרם בבית הוא יהיה 3 פאזות של 25, זאת אומרת סך הכל 75 אמפר לבית, וזה כמובן הרבה יותר מ-40 אמפר, זה 35 אמפר יותר, כך שאפשר להוסיף עוד מכשירים שצורכים הרבה זרם. אפשר גם להגדיל את הבית לחיבור תלת פאזי של 3 פעמים 40, שזה אומר שכל פאזה נותנת 40 אמפר, סך הזרם שהבית יצרוך הוא 120 אמפר. 120 אמפר זה זרם באופן חד משמעי הרבה יותר גבוה מ-1 פעם 40, ב-80 אמפר יותר גבוה. אז זה מה שאנחנו צריכים להבין מתלת פאזי. אנחנו לא רוצים להיכנס ולהבין מה זה מעגלים תלת פאזיים, זה לא המטרה של ההרצאה. נשאלת השאלה מעניינת, למה חברת חשמל מגבילה אותי בזרם? אני משלם, אתה מספק, מה אתה מגביל אותי? מה אתה אומר לי, צרוך 40 אמפר, צרוך 75 אמפר? תן לי כמה שאני רוצה. אז ראינו בתחילת הסרטון שהספק הוא אנרגיה ליחידת זמן, והיא תלויה בזרם. עכשיו, חברת חשמל היא מספקת למעשה אנרגיה לכל עם ישראל, שזה אומר כל הבתים, כל המפעלים, וחברת חשמל מייצרת את האנרגיה הזאת, והיא צריכה לעמוד בביקושים של כולם, אז היא חייבת לדעת איפה היא עומדת, היא לא יכולה לחלק אנרגיה בצורה לא מבוקרת, ולכן היא חייבת לדעת כמה כל צרכן מקבל ממנה כדי לדעת איפה היא עומדת. דבר שני, ככל שהבית או המתקן צורך זרם יותר גבוה, חברת חשמל צריכה לשנות את החוטים שנכנסים לבית ולעשות אותם חוטים הרבה יותר רבים. חוטים יותר רבים עולים כסף, יש נחושת ונחושת עולה כסף, וגם ההתקנה של החוטים והעבודה גם עולה כסף. לכן אנחנו מגבילים אותנו בצריכת הזרם. אז בואו ככה נבין למה בעצם קוראים לזה ביקורת חברת חשמל. אז יש ספר חוקים שנקרא חוק החשמל, ממש חוקים, נספח לחוקים הרגילים של מדינת ישראל. ממש ספר של חוקים. העניין שחברת חשמל לא יכולה לאכוף חוקים רטרואקטיביים. זאת אומרת, אם בית נגיד נבנה בשנות ה-70, אז בשנות ה-70, לפני שנות ה-70, לא היה צריך להתקין בלוח ממסר פחת, לא היה צריך הערקה, וחברת חשמל לא יכולה להכריח בית שנבנה לפני הרבה שנים לשים הערקה, לשים ממסר פחת. אבל אם הלקוח מחליט לבצע הגדלת חיבור או ביקורת חברת חשמל, אז חברת חשמל מכריחה אותו למעשה לעמוד בחוקים שקיימים היום, לעמוד בכל החוקים, ולכן קוראים לזה ביקורת, כי בא למעשה בודק מחברת חשמל ובודק שבעצם הבית מקיים את החוקים של היום. מה שקורה בפועל זה חשמלאי צריך להכין את הבית, את הדירה, את המתקן, לפי חוק החשמל הנוכחי, כמו שדיברנו קודם. ביום הביקורת מגיע בודק של חברת חשמל שבודק את המתקן. החשמלאי צריך להיות נוכח ביום הביקורת ולענות לשאלות הבודק. הבדיקה של חברת חשמל מאוד מאוד מחמירה ודורשת מקצועיות. אם יש איזה סעיף שלא עומד בחוק החשמל והבודק של חברת חשמל רואה את זה, כמובן מיד הביקורת נכשלת, ולהזמין ביקורת חוזרת שיגיע שוב פעם בודק זה עולה 500 שקלים, אז זה ממש חבל. פה אנחנו נדבר על השרשרת הבירוקרטית מבחינת חברת חשמל. זאת אומרת, אני החלטתי שאני רוצה עכשיו ביקורת. מה זה אומר? מה אני צריך לעשות מבחינת חברת חשמל? אז אני לקוח, אני מתקשר לחברת חשמל, אני אומר להם שאני מעוניין בהגדלת חיבור. אני אומר להם איזה גודל חיבור אני רוצה, האם אני רוצה 3 פעם 25 או 3 פעם 40, כדאי להתייעץ עם החשמלאי בעניין הזה. חברת חשמל מעדכנת את הלקוח, אותי או את הלקוח, כמה זה עולה לי,
כמובן שזה סכום לא מבוטל שנע בין כמה אלפי שקלים, בודדים לכמה יותר מזה, צריך להתעדכן עם חברת חשמל, זה בין הלקוח לחברת חשמל. הלקוח משלם מקדמה, לאחר שהוא שילם מקדמה בין שבועיים לחודש, חברת חשמל שולחת מחלקה שקוראים לה חלב, זה נקראת מחלקת חיבור לבתים. מחלקת חלב אחראית למבצע הכנות מצד חברת חשמל, ולפעמים יש להם דרישות שהם דורשים מהלקוח להכין להם, והלקוח צריך לעשות את זה על חשבונו. אז מחלקת חלב מבקש את הדרישות, חשמלאי מטעם הלקוח מבצע את הדרישות של מחלקת חלב, לא תמיד הם מבקשים דרך אגב. ורק לאחר שבעצם חשמלאי הכין את הדרישות של מחלקת חלב, והכין את הבית, שעוד רגע נדבר על זה, את המתקן עצמו, אז אפשר להזמין ביקורת חברת חשמל. צריך לציין שחשמלאי שמזמין את הביקורת צריך להיות בגודל החיבור. זאת אומרת, אם זה חיבור של 3 פעם 100, אז חשמלאי שהרישיון שלו, חשמלאי מוסמך שהרישיון שלו 3 פעם 80, מן הסתם לא יוכל להזמין את הביקורת, חייב שהרישיון של החשמלאי יהיה לפי גודל החיבור. אז בואו נדבר, דיברנו שצריך לשלם לחברת חשמל, בואו נדבר מבחינת החשמלאי, מה בעצם החשמלאי צריך לעשות. אם אני רוצה עכשיו לקבל מחשמלאי הצעת מחיר, אז מה אני בעצם צריך, על מה אני מקבל הצעת מחיר. אז דיברנו קודם שהחשמלאי מבצע הכנות שנדרשו ממחלקת חלב. החשמלאי צריך לבצע שינויים בלוח. החשמלאי גם מקבל כסף על חתימה על המתקן ונוכחות ביום הביקורת. זה סכום שנע בין 800 ל-1,200 שקלים לפני מע"מ. על מה בעצם החשמלאי מקבל את הכסף הזה? למה הוא מקבל על החתימה? למעשה החשמלאי אחראי על המתקן, וכל תקלה שיש במתקן, החשמלאי אחראי וכמובן נושא את הדין המשפטי, אם חלילה קרה משהו במתקן. החשמלאי כדי להכין את המתקן צריך לבדוק אותו, ולאחר שהוא בדק את המתקן הוא עושה תיקונים בדירה או במתקן כדי להכין אותו לביקורת, את הבית לביקורת. מה זה אומר תיקונים? לדוגמה, אם אין הערקה בבית אז הוא צריך להשחיל חוטים בקירות, כל מיני דברים, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לחוק החשמל, אבל כל מיני דברים שצריך למעשה לעשות כדי להכין את הבית. יש מקרה שהוא יותר פשוט, שזה נקרא עדכון חיבור, שלקוח רוצה לעבור מחיבור חד פאזי של 1 פעם 25 אמפר ל-1 פעם 40 אמפר. העלות היא ברובה רק לחברת חשמל, חשמלאי רק צריך בעצם להחליף מפסק ראשי ממפסק ראשי של 25 אמפר למפסק ראשי של 40 אמפר. העלות לחברת חשמל היא משתנה ותלויה בתשתית הקיימת. זאת אומרת, אם חברת חשמל צריכה לעשות הרבה עבודה, אז זה עולה הרבה כסף. אם זה מעט עבודה לחברת חשמל, אז זה קצת פחות כסף. אבל זה תהליך טיפה פחות מסובך ולא דורש ביקורת והתערבות של חשמלאי בודק מחברת חשמל. אז זהו, הגענו לסוף הסרטון. תודה רבה שצפיתם, ואני נורא אשמח שתשאירו תגובות ושאלות. אם יש לכם איזה שהן תגובות, ככה זה מאוד חשוב לי, זה מאוד מחזק אותי, זה ככה יעזור לי להמשיך ולעשות עוד סרטונים. אז תרשמו תגובות כאן למטה, וכמובן שאני אשמח שתשלחו לי מייל ואני אשתדל לענות על כל השאלות שלכם, אני אעשה את כל המאמצים. אז תודה ונתראה בסרטונים הבאים.